יום קודם שמחת תורה, זה בעצם משהו שנקרא ליל הושענא רבה, שכזה ערים כל הלילה ועושים הקפות גם בערב וגם בבוקר, אז בערב עשינו הקפות, היה מאוד מאוד שמח. כל המשפחות נשארו, אז ככה שהקיבוץ היה מפוצץ, כאילו גם במשפחות, גם באורחים. בשעות הבוקר, בעצם 6:30 מתחיל מטח רקטות מאוד מאוד רציני, כזה שאנחנו לא מכירים. ואנחנו בעצם מעיפים את הילדים לתוך הממד, יש לנו שתי ממדים בבית. אז בעצם רק ממד אחד היה רלוונטי, ואני מזכיר שהיינו אורחים. אז פשוט כאילו, היינו בעצם איזה 14 נפשות בתוך ממד קטן, ואז אני בכיתת כהנות, אני מקבל, ישר כאילו לקחת טלפון איתי, מקבל הודעה מהרב שץ, תעלו על ציוד, אני עדיין לא יודע מה קורה, יש חדירה לשטח ישראל. אני שם עליי את החולצה, חולצה לבנה, חולצת חג. דברים שהם חשובים, כי יכלו לזהות אותנו גם ככוח אויב. לא היה לנו מושג לקראת מה אנחנו יוצאים, מה מצפה לנו בחוץ. אז ככה אני מתלבש, שם עליי את הכסדה, את השכפץ, את הנשק. אחרי כמה דקות הרבשת שולח הודעה, חברים צאו בצמדים. ממש כמה דקות אחרי שאנחנו בעצם יוצאים, הכיתת כהנות כולה יוצאת, מתחילה ההיתקלות הראשונה. המחבלים, לפי מה שאנחנו מבינים כרגע, חותכים שם את הגדר. הבית של הרבשת הקודם, ממש צופה על הגדר, הוא מעדכן אותם שיש חדירה לתוך הקיבוץ. שתי מחבלים מצליחים להיכנס, שתיים בורחים. ובעצם ממש כאילו בהכוונה מדויקת של חיים שרואים במצלמות, הם מצליחים כאילו להבין איפה המחבלים נמצאים ולחסל אותם. וככה בעצם האירוע מסתיים שם. זה קורה פחות או יותר ב-7:05, 7:18. אני והצמד שלי, אלי, מזהים 100 מטר מולנו, 7 חיילים, מדברים בערבית קולנית. ישר צועקים להם צהל, צהל. היינו בטוחים שזה הגצר הבדואי. והם משווים עלינו בצרור עיריות. הופיע לנו הסימון ש... יש לנו 7 מחבלים בקיבוץ, אנחנו משיבים חזרה באש, אחד המחבלים בעצם מתקדם לכיווננו, אנחנו לא קולטים אותו, הוא מגיע עם רימון ביד ובעצם ממש ממרחק של 2 מטר, אלי יוצא, קולט פתאום ראש מציץ מבין השיחים, נותן בו כמה כדורים ומצליח להפיל אותו, ממש זה העניין של שניות עד שהוא היה פשוט זורק עלינו את הרימון ולא היינו פה היום. אז שם המחבלים בעצם הולכים להספיק כמה שיותר, מתחילים ככה להתפרס בין הבתים, לראות בכל החלונות. האירוע פה הוא בעצם אירוע מתגלגל מצד אחד. אנחנו נדרשים כל הזמן להגיב, כלומר מ-6:30 היינו בלחימה, עד אזור השעה 1:30 שלא היה לנו שום כוח סיוע של צה"ל. אליה מקליט לנו הודעה, חברים, יש חדירה לתוך אחד הבתים, אני חייב כוח שעוף לשם זריז. כל הצוות בעצם עף לאזור הזה, עף לכיוון הבתים. ממש באותם שניות קורה פיצוץ בתוך הבית, כאילו הבית התמלא כולו עשן, כל המטען חבלה שם בתוך הבית. בעצם כל אותו הזמן הזה, יש כל הזמן הזה מחבלים שיורים, שעוד רוצים להיכנס. ברגע הזה אליה מתקשר אליי, אומר, תקשיב, אני חייב שתביא את התיק כונן שלך, התיק הרפואי לכאן, יש לנו פצועים. רצתי לאוטו, הבאתי את התיק, אני מגיע לזירה, אני רואה מישהו שחוב עם כסדה, אבל אמרתי לעצמי, אולי אני יכול עוד לעשות משהו, אבל תוך כדי, בעצם המחבלים מזהים אותי ומתחילים לירות עליי. אני בוחר להשיב אש לכיוון החומה. הם זורקים עלינו רימון, נשכבים על הרצפה, הרימון מתפוצץ, שוב חוזרים. סיטואציה שאי אפשר לדמיין אותה, כאילו חברים שלך נמצאים, כאילו אתה רואה את חברים שלך פצועים ופציעות שבחיים לא היית מאמין, אתה לא מדמיין שככה הם נמצאים. אתה רואה חברים שלך הרוגים, ואתה מבין שאתה רגע צריך להתנתק רגשית מכל הסיטואציה ופשוט לתפקד ולעזור להם להינצל. כבר היה בערך השעה 12, מ-6:30 אנחנו בתוך לחימה, בנקודה הזאת היינו גמורים, היינו ממוטטים, וכל הזמן הזה אנחנו אומרים לאליה, תקשיב, תגידו לצהל שחייב להגיע. עולה מול צהל, מול החמל, מול האוגדה, אומרים לו, תקשיב, יש כאוס בכל האזור, תסתדרו. אפשר לומר שרק באזור 1:30-2 מגיע הכוח של חיילים והם יורדים ופשוט יש שתי פצמרים, אחד מהחיילים נפצע אנוש, אנחנו ככה מנסים לטפל בו ולהציל אותו ולא היה כל כך מה, הוא די נפצע אנושות, הוא כבר לא היה איתנו ברגעים הראשונים. אני יכול להגיד שברור לנו שאנחנו חוזרים. יש לנו עוד יותר חובה להנציח גם את היקרים שנפלו,
וגם אנחנו לא ניתן, שום פרס ושום ניצחון לחמאס. זה פחות או יותר.